חדשות ספורט, יום חמישי, 14 בדצמבר. היום ביוון ספורט 7:45 בערב, פנתינייקוס מול מכבי חיפה בשלב הבתים של הליגה האירופית. מכבי חיפה חייבת לנצח את המשחק הזה כדי להפיל לשלב הפלייאוף של ליגת הקונפרנס. כי כזכור, מכבי חיפה לא תוכל כבר להפיל לשלב הבא בליגה האירופית, והמשחק הזה הוא במחזור השישי במחזור הדילה, במחזור הסיום של שלב הבתים של ליגת האירופית ביוון, פנתינייקוס מול מכבי חיפה. 7:45 בערב, שידור ספורט 2, ומכבי חיפה חייבת לנצח את המשחק הזה כדי להפיל לשלב הפלייאוף של ליגת הקונפרנס. משחק ביוון, פנתינייקוס מול מכבי חיפה. היום בשלב הבתים של ליגת הקונפרנס, מחזור נעילה, מחזור סיום, מחזור שישי, מכבי תל אביב מול גנט הבלגית. מכבי תל אביב, אם תנצח מכבי תל אביב את המשחק, היא תעפיל ישר לשמינית הגמר של ליגת הקונפרנס. אם מכבי תל אביב תנצח את המשחק, היא תעפיל ישר ואוטומטית לשמינית הגמר של ליגת הקונפרנס. אז כאמור, היום מכבי תל אביב מול גנט הבלגית. אם מכבי תל אביב לא תנצח את המשחק, אז היא תשחק בשלב הפלייאוף של ליגת הקונפרנס. אם מכבי תל אביב לא תנצח את המשחק, אז היא תשחק בשלב הפלייאוף של ליגת הקונפרנס. היום מכבי תל אביב מול גנט הבלגית. אתמול הפילו שמינית גמר ליגת האלופות, כאשר הגרלת שמינית גמר ליגת האלופות תהיה ביום שני. אני חוזר, הגרלת שמינית גמר ליגת האלופות תהיה ביום שני, אז אני חוזר. אתמול הפילו שמינית גמר ליגת האלופות בכדורגל. הפילו פורטו ופריס סן ג'רמן. דורטמונד ופריס סן ג'רמן נפרדו בתיקו 1-1. דורטמונד ופריס סן ג'רמן נפרדו בתיקו 1-1. ופורטו ניצחה 5-3 את דוניצק. במשחקים מעניינים מרכזיים נוספים אתמול במחזור השישי, במחזור הנעילה של שלב הבתים של ליגת האלופות, הפסידה ניוקאסל 1-2 למילאן. אנטוורפן ניצחה 3-2 את ברצלונה. כעת נעבור לכדורסל. היום בליגה הישראלית בכדורסל, חולון מול באר שבע ואפולה מול קריית אתא. בליגה הישראלית בכדורסל, אתמול הפסידה הפועל חיפה לגליל עליון 71-88. אתמול היא הפילה לשמינית גמר ליגת האלופות של פיבה, הפועל ירושלים ניצחון על פאוק סלוניקי 71-61. אתמול היא הפילה לשמינית גמר ליגת האלופות של פיבה, הפועל ירושלים ניצחון 71-61. עם ניצחון 71-61 על פאוק סלוניקי, הפועל ירושלים כבר היא הפילה לשמינית גמר ליגת האלופות של פיבה, אחרי שצריכה 71-61 את פאוק סלוניקי, והיום ביורוליג, הנדולו 0 מול מכבי תל אביב, והיום ביורוליג, הנדולו 0 מול מכבי תל אביב, ואתה תספור אותך כדורסל שמח לטעות.